האם אפשר לקבל דוח תנועה על כלב לא חגור? ברשתות החברתיות הופץ סרטון שהפך לוויראלי, ובו נראה נהג זועם אחרי שקיבל קנס לטענתו, רק בגלל שלא חגר את הכלבה שלו. הנה, בואו תראו. קיבלתי עכשיו דוח. דוח נודר נדר דוח. דוח למה? טלפון. מצלמת תנועה לא. הכלבה שלי לא הייתה חגורה. לא חגרתי אותה. עצר אותו שוטר, אמר לי, הכלבה שלך לא חגורה? דוח. קיבלתי עכשיו דוח, תבין שנייה, דוח על זה שהיא, זה כלב, זה 90% נזלת, 10% פרווה, דוח. כן, בדור התדגי, שלום לך. מה נשמע אחר הצהריים טובים? אנחנו בסדר גמור, בוא ספר לנו מה בדיוק קרה שם. שלום גם לכלבה. תגיד לי שלום לכלבה. ליידי, נסיכה, הפכה מסלב, תאמין לי, צריכה להכניס את יונית לוי בחדשות. כל היום היא בטלוויזיה. מה קרה? קיבלתי דוח על מהירות, עצר אותי שוטר, ואת יודעת, כמו כל דבר שקורה לי בחיים, אני עושה מזה צחוק, אז עליתי סרטון, ככה שקיבלתי דוח על הכלבה, לא האמנתי שזה ככה יתפוצץ, ואנשים יאמינו, וזה יהפוך לוויראלי, מראיינים אותי כל יום במקום אחר. חסר כאן 11, אם אתם רואים את זה, תפנו אליי גם. ואת יודעת, כאילו, עצרו אותי על מהירות. אז עכשיו אתה בעצם כופר בגרסה ואומר, הדוח לא היה כי הכלבה לא הייתה חגורה, אלא כי פשוט נסעתי מהר. כן, עצר אותי שוטר, קיבלתי זימון לבית משפט, ואת יודעת, כמו כל דבר בחיים שקורה לי, אני עושה מזה צחוק. אני מכבד כל שוטר במדינת ישראל, זה עשה ככה. לא אמרתי שהסרטון הזה ככה יתפוצץ, יהיה ויראלי. ואת יודעת, כאילו, אתה רוצה לנצל את הבמה? אתה רוצה לנצל את הבמה אולי להעביר מסר לנהגים הצעירים על איך כן לנסוע? דבר ראשון, קודם כל, לא משנה לי להתנצל על העובדה שנסעת במהירות. אני אעביר מסר. כל הבני נוער שצופים בנו כרגע, צופים, סלש מבוגרים, סלש יותר מבוגרים, לא לנסוע מהר, לא משנה מי מתקשרת, איך מתקשרת, שעה, מתי, פונה, לא משנה מסמסת, לנסוע כחוק, בסדר? ולשמור על השגרה. לא לנסוע מהר, לא משנה בית ריק, קונה רהיטים, לשמור על השגרה. ואת הרעיון הזה, בטח אני ואשתי נראה בעוד 10 שנים, והיא תרבית, היא תיתן לי בעיטה, תעיף אותי להום סנטר. אבל בינתיים, את יודעת, צוחקים מהחיים. אוקיי, דור התדגי, תודה. ולא לשכוח לעקוב בטיקטוק, חברים, דור התדגי 7. תודה רבה לך. תודה.